אמר השם למשה רבינו בפרק י"א, דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי כסף וכלי זהב. קושיה א', זה מה שמעניין אותנו בחיים, כסף. יש סיפור על הרבי מקוצק, שהתלמידים לא היה להם כסף, חיו בעוני מרוד. אמרו הרב, יש אלמנה צדיקה עשירה מחלקת כסף לישיבות. נשאל אותה, אמר הרבי מקוצק, כסף, פויה, ביידיש, פה. הוא אמר את זה, בכזה גועל נפש, שבמשך שבוע, כל פעם שראו כסף, או הקיאו, או הייתה להם בחילה, או אפילו כששמעו את המילה כסף. בסוף בא שליח של האלמנה עם כיס זהובים, שם על השולחן. הרבי מקוצק לקח את הכסף, זרק על הרצפה. אמר, מי שרוצה שירים, אבל הוא לא לומד אצלי יותר. עמדו המומים, אחד נזכר, אשתו, רעבה, ילדים, בדרכיל ורחים הוא לקח מטבע אחד קטן, שם בכיס. עוד אחד, עוד אחד. כולם לקחו כסף. הוא טרק את הדלת והסתגר בחדרו 10 שנים. טוב, זה מחמיר. אבל זה מה שריבונו של עולם אומר. לבקש כלי כסף וכלי זהב. קושיה ב'. וישאלו איש מאת רעהו שאלה. אז צריך להחזיר. ולא יחזירו. שאלה ג', מה זה דבר נא? אף פעם לא כתוב בתורה דבר נא. דבר. מצווה זה מצווה. מה כתוב בתורה? ושמרו נא בני ישראל את השבת. כבד נא את אביך ואת אמך. אנא לא תרצח. אנא לא תגנוב. מה זה אנא? זה מצווה. נא. זה קושיה ג'. אגב, זה היה צפוי מראש. כי מראש השם אמר למשה רבינו בסנה שיצטרכו לקחת כסף וזהב. סנה דלת כף אלף. ג' כף אלף. ונתתי אתכן העם הזה בעיני מצרים, והיה כי תלכון, לא תלכו ריקם. ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, ושמתם על בניכם ועל בנותיכם, וניצלתם את מצרים. סוגריים. למה שמלות על בניכם ועל בנותיכם? למה לא שמלות בשבילכם? תשובה, השמלה של מצרית היא מתאימה באורך לילדה שלנו. הבנתם? רמז בלחוץ צניעות. טוב, אם כן,
ובסוף, באמת, לקחו. ויתן השם את חן העם פסוק י"ב, פסוק פרק י"ד, פסוק ב, ויתן השם את חן העם בין מצרים וגם יש משה גדול מאוד פרס מצרים ביני עבדי הפרעה וביני העם. כל כך כתוב, וינצלו את מצרים, רוקנו את מצרים. טוב, לגבי הכסף, מגיע לנו, לא מגיע לנו. ידוע, גמרא. תבעו אותנו אצל אלכסנדר מוקדון, גביע בן בסיסה, תשלמו לנו את העבודה על 200 שנה, 210 שנים עבדות, לא שילמתם כלום, תשלמו, הבנו. טוב, לכן לא נדון בזה. אבל עצם השאלה, למה הקדוש ברוך הוא ביקש וביקש נא, חז"ל כבר שאלו במסכת ברכות דף ט, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה ממך לך אמור להם, בבקשה מכם שאלו ממצרים כלי חסד וכלי זהב, שלא יאמר אותו צדיק ועבדו מבינו אותם כי הם בהם, ואחריכם יצאו ברכוש גדול לא כי הם בהם. אמרו לא, ולוואי שנצא בעצמנו. משל האדם שיחבוש בבית אסורים ויאמרים לו בני אדם, מוצאים אותך למחר מבית אסורים, נותנים לך ממון הרבה, אומר להם בבקשה מכם, הוציאוני מיד, ואני מבקש. זה בגלל ההבטחה לאברהם. ויצאו מרכוש גדול. אז זה בסדר, אז חוזרת השאלה. למה השם הבטיח לאברהם אבינו יצאו מרכוש גדול? אנחנו ממלכת כהנים, וגוי קדוש, לא ממלכת כסף, וגוי דולר. הייתי קטן, שמעתי שיר, הדולר, האל הצהוב, זה דולר זהב, האל הצהוב בשמי ניו יורק, הדולר. וכולם עובדים לדולר, משתעבדים בשביל הדולר. אגב, דולר בגמטריה, עמלק. דולר, רש זה 200, 230, 240. עמלק, עין למד זה 100, עין למד זה 100, קוף זה 100 זה 200, מה? מם 40, 240. אם כן, דולר בגמטריה עמלק. זה מה זה מעניין אותנו? כסף. בטח שצריך כסף. אם אין קמח אין תורה. אבל לעשות מזה עניין בתורה זה בושה וחרפה. שלוש פעמים, פעם אברהם אבינו, פעם בסנה, פעם פה, ועוד פעם כשקיימו את זה. איפה שקיימו את זה?
פרק. י"ב פסוק ל"ה. ובני ישראל עשו כדבר משה וישאלו ממצרים כלי חסך לזהב ושמלות, והשם נתן אתכם לעם בני מצרים והשילום וינצלו את מצרים. וינצלו רש"י ורוקינו. כן, רוקינו. כמצודה שאין בדגן, כמצולה שאין בדגים, רוקינו, זה על פי התרגום. ורוקינו יד מצרים. ארבע פעמים. נו כמה אפשר? מוזר מאוד. אמנם יש חוגים שבחורה רוצה להתרתן, אם אין לה כסף, היא לא מוצאת שידור. אבל מתביישים לשאול אם יש לה כסף. אז אומרים, יש לה יראת שמיים, ושים עם הידיים ככה. יש לה יראת שמיים. מה זה? בושה וחרפה, הדבר הזה. ארבע פעמים, תשובה. עם חייב להיות עשיר. אדם פרטי לא חייב להיות עשיר. צריך שיהיה לו מה לאכול, אבל הוא עשיר. מסילת ישרים, פרק א'. העושר, שקר מסילת ישרים, פרק א'. העושר זה ניסיון, העוני זה ניסיון. אם אדם הוא עני, מרוב עניות הוא עלול לעשות עבירות. כי כל ענייני העולם הזה, בין לטוב בין לרע, הנה הם ניסיונות לאדם. העני מצד אחד והעושר מצד אחד. כעניין שאמר שלמה, פן אסבה וכחשתי, ואמרתי מי השם, ופן יברש וגנבתי, ותפסתי שם אלוהי. יש ספר, שכחתי את השם, אולי בצל החוכמה, פגישות של הרבי מלובביץ' האחרון עם רבנים. נחשם בקיצור מה הם אמרו, מה הוא אמר. שם גם הרב אברהם שפירא, והרב הרב דרוקמן, הרב אליהו, הרב מרדכי אליהו. הוא נפגש עם אדמו"ר אחד, שכחתי. אומר לו הרבי מלובביץ' צריך להיות עשיר. אמר לו, צריך להיות עני. אמר, צריך להיות עשיר, עם כסף אפשר לעשות הרבה דברים. כן, עם כסף אפשר גם להתקלקל. אז הם מתווכחים, הרבי אומר לו, כבודו חייב להיות עשיר, והוא עונה, אני חייב להיות עני. כל זה לגבי אדם פרטי. אדם פרטי לא צריך הרבה כסף וכו'. אבל מדינה, היא צריכה הרבה כסף. הכל עולה כסף. מטוס עולה 50 מיליון דולר, והכל עולה כסף. כביש עולה, כל מטר כביש, לא זוכר כמה. 20 אלף דולר. מטר כביש. זה עולה, הכל עולה כסף. מדינה חייבת להיות עשירה. מדינה גם צריכה רזרבות. כי אם יש פתאום הוצאות בלתי צפויות, מה היא תעשה? גם אדם פרטי צריך רזרבות. פתאום טיפול שיניים, 2,000 שקל, מקרר, מתקלקל, 2,000 שקל, בסדר. אם אין לו רזרבות, יש אנשים טובים. אבל מדינה זה לא ככה. ארצות הברית, יש רזרבות. פעם היה לפני כמה שנים משבר המניות, משבר הבנקים. שיחה של שתי דקות. האחראי על יציבות הבנקים והאחראי על הרזרבות. Good morning, sir. Good morning. אתה יכול להעביר לי 1,300 מיליארד דולר? זה יגרום
יציבות בשוק. 700 מיליארד דולר. אוקיי. כאילו ילד אומר לה, אמא, תני לי 10 שקלים לקנות לי גלידה. 5 שקלים. מספיק. יש להם רזרבות. גם מדינת ישראל. יש רזרבות. מאיפה היא לוקחת רזרבות? בכל משרד ממשלה יש כלכלנים מבריקים. כל הכסף, כל התקציבים, לוקחים חלק, שמים ברזרבות. כמובן, העם לא יודע את זה. העם יצעק, למה יש לב, למה לא תנחו, צריכים כסף וזה. רזרבות. האם ישיבת עטרת ירושלים יש לה רזרבות? כן. איך אתה יודע? למה לקרוא? סברה. אני מכיר אנשים שעובדים במשרד, אחד גבוה שהם שמרו במערכת, הוא קמצן הבן אדם הזה, זה משהו, משהו. כן ירבו בישראל, בישיבות אחרות. הוא לא מבזבז כסף. יש עוד אחד במשרד, שהוא מנכ״ל, הוא שומר תמיד רזרבות. שאם יש תקלה, אם יש בעיה. אי אפשר ברגע האחרון, פתאום אין כסף, אז אברכים לא מקבלים מלגות, ורמים לא מקבלים משכורת. שנים על גבי שנים לא קרה כדבר הזה פה. בהתחלה כן. פעם לא קיבלתי משכורת 7 חודשים. לי זה לא מפריע, יש לי משכורת, הייתה לי משכורת אחרת. פתאום קיבלתי 7 חודשים כסף. מה אני אעשה עם הכסף הזה? מה אני אעשה? אבל רמים אחרים היו באמת בבוץ. מדינה חייבת להיות עשירה. חייתי לא יכול לעשות כלום. הכל עולה כסף. והיא צריכה גם להיות מכובדת. גם זה עוברים לנושא השני. זה מוסבר בעין היה ברכות, דף ת' פסקה קוף יוד דלת. שבמצרים עבדות זה לא רק עבדות מסכנים, לא רק גירים, עבדים, עבדות, עינוי, אלא השפלה. עבד הוא אדם מושפל, מרגיש אפס, מרגיש לו כלום. ככה הוא מרגיש. הרי רבי אברהם בן עזרא שואל, אני לא מבין, יצא ממצרים, קריאת ים סוף, לפי קריאת ים סוף הגיעו המצרים, 600,000 בחור, לא זוכר כמה, 600 בחור וכל במצרים, אבל היה לנו נשק, וחמושים יצאו ממצרים. יאללה! קדימה חבר'ה. לא. פחדו, איזה שבמי ומסבב. אומר רבי אברהם עזרא, זה לא בעיה צבאית, פיזית. הייתה לנו נפש שפלה. לא היינו מעיזים לקחת נשק וללחם נגד המצרים. במקום אחר, הוא שואל את השאלה הידועה. רבי אברהם בן עזרא, למה משה רבינו גדל בבית פרעה? ודאי גדל בצדקות עליונה, קדושה עליונה, ולא קם כמשה ולא יקום. אבל למה שם? כדי שיהיה נסיך. ולא תהיה לו נפש שפלה. תהיה לו נפש רוממה. וכל עם ישראל הוא היה היחיד שהיה הולך זקוף קומה. והוא בא לפרעה, כן, פרעה. Let my people go. אני לא מכיר את הפיפל שלך, ואני לא נותן לאף אחד לגו. אתה לא נותן לגו. אני הורג את מנחה בחורך. שמעת?
הוא מסתובב במצרים, עושה מכות, מכה ראשונה, הורס כל מצרים, מסתובב חופשי. זקן, בן 80, הוא לא מפחד מכלום. חז"ל אומרים, כשהוא בא אל פרעה, הוא הלך עם כל הזקנים, הגיע לבד. הם פחדו בדרך, אחד אמר, נצטרך לתת שיעור. אחד נזכר שצריך להכין שיעור. השלישי השאיר אפונה על האש. בקיצור, תירוצים, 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 הגיע לבד. הוא לא פחד מאף אחד. כי הוא גדל, נסיך. אבל עם ישראל, היינו פחדנים. אי אפשר לבוא בטענות. מרד גטו ורשה, ידענו שלא נצליח. מה, 30,000 חבר'ה? עם אקדחים מאולתרים? מה, נגד מיליונים של חיילים גרמנים? עם מטוסים וטנקים ותותחים? לא. זה לא להיכנע. לא קציון לטבח. היה שם גדול, העילוי מזמבה. אמר, צריך מסירות נפש. אם הגויים גוזרים עלינו משהו, אסור לקבל ולמסור את הנפש. הם גוזרים עלינו להרי קצון הטבח יובל. אסור לנו להסכים. ואנחנו צריכים למסור את הנפש ולהרג כדי שהם לא יוכלו להרוג אותנו. זה פלפול זה. אבל אנחנו מבינים מה שאומר. לא ניתן להם להרוג אותנו, גם אם זה יעלה בחיינו. כלומר, מרד גטו ורשה, זה לא כדי להציל את החיים, זה למות כמו לוחמים. וגם אחר כך, היטלר היה 4 ימים מארץ ישראל. לא היטלר, אלא גנרל רומל, שהוא על המדבר, מפקד אפריקה קורפס. חייל מספר אחד של הגרמנים. אמר, עוד 4 ימים, אני מגיע ואני הורג את כל היהודים. אמר המופתי, לא צריך. אנחנו נעשה את זה בשביל כבודו. והיהודים בארץ נכנסו ללחץ אטומי והתחלקו ל3 חלקים. חלק אמרו, נתפלל. במיוחד על קברו של רבי בן עטר, שזה יום השנה שלו בתזרין ותדבב בתמוז. חלק אמרו נתחבא במערות במדבר יהודה, שיחפשו אותנו. וחלק אמרו נלחם על הכרמל. על הכרמל יש ביצורים מעגליים, עוד אפשר לראות. שם נלחם. בסוף השליח האלוקי היה הגנרל מונטגומרי. המכונה מונטי, והוא הדף את הגרמנים. הוא אמר, אנחנו עומדים מול הגרמנים. אתם מתקדמים עד שאתם נופלים. יש בתי קברות של בריטים בבאר שבע, קילומטרים, קילומטרים. מונטגומר. קרב על אלמן. אמר צ'רצ'יל, עד קרב על אלמן, הפסדנו עם הגרמנים כל הקרבות. מקרב על אלמן לא ניצחנו בכל הקרבות. זה הציר ההיסטורי פה בשער ירושלים. מה, חשבו שעל הכרמל ינצחו את הצבא הגרמני? לא. זה כדי ללמוד למות מות גיבורים ולא פחדנים. היינו פחדנים, מסכנים. שברו אותנו, ריסקו אותנו. זה קיללות הגלות. וברחת, וברחת מכל עלי נידפת, וברחת מעין רודף, ונתתי מורך בלבבכם. עכשיו, צריך לרפא את עם ישראל מן המורך. איך מרפאים מן המורך? כמובן, אפשר לתת קורס גבורה. כן, מה זה קורס גבורה? קחו ניירות, עפרונות, תרשמו. הגבורה, לפי מרן הרב קוק, מה אני אקח, אני אעשה לגמורה. גבורה, לומדים. רמב"ם מורה נבוכים,
40 שנה במדבר, זה קורס גבורה. למען ילמדו גבורה. קורס קצת ארוך, 40 שנה, וגם מתו הראשונים, נולדו חדשים, שלא תאמו טעם עבדות, קורס גבורה. למה קורס גבורה במדבר? אומר הרמב״ם, מי שמפונק, יושב לו על כיסא כזה עגולצ'יק, שיהיה בדיוק צורת הגוף, ועוד מוסיף כרית, ואוכל עם כפית קטנה, וזה כזה אוכל טעים, כל 4 דקות עולה לרגל לארון עם הביסקוויטים. אתה חושב שזה מייצר אנשים גיבורים? זה מפונקים. אלא המדבר הגדול ונורא, צמאון אין מים, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן. זה גבורה, זה גבורה. אדם לומד גבורה בתנאים קשים. גם היום, עם יושב בציון גיבור, בזכות הערבים. היום הבאתי פה בן אדם, שמתם לב, הוא דיבר פה, חזק, מאורגן, מסודר, אלוף משנה, בזכות הערבים. רואים? איך אני מלמד זכות על הערבים? אלוף משנה, יחידה קרבית, הרבה שנים. הקיצור, ללמוד גבורה אי אפשר ביום אחד. אולי גם צריך להחליף את האנשים. ימותו כל הדור הזה, פחדו מחטא המרגלים, חטא מפחדו. דור חדש, נולד, שלא היה עבד. אז מה נעשה בינתיים? לרומם את רוח העם? כסף. אם יש לך כסף, אתה מרגיש שווה. עושר, לא הולך עם סמרטוטים, בגדים יפים, מכובדים, כובע יפה, מרגיש טוב. לכן זה הכרחי. אבל זה דבר חיצוני. יודע, יודע. אבל מה אתה מציע? הרמב"ם אומר, יש לי הצעה. שהשם יכניס בלב גבורה. דוחה. השם לא מתערב בבחירה החופשית. אחרת יש לי קושיה יותר טובה מהרמב״ם. למה בתורה כתוב אסור לעשות עבירות וצריך להתגבר ועונשים? שיבנה אנשים רק עם יצר טוב, בלי יצר רע. רעיון מבריק, אבל הוא לא רוצה. הוא רוצה שבחירה חופשית. הקדוש ברוך הוא לא משנה את הטבע של האדם. צריך לעבוד ולהתאמץ. ולכן, כדי שיהיה לנו גבורה, הרגשה טובה, ולא סמרטוט, כסף. אז זה חיצוני, נכון. זה לא ערך עצמי, לא. הכסף אינו מטרה, הכסף הוא אמצעי. אמצעי לפרט, אמצעי לכלל, הוא לא מטרה. אבל זה אמצעי, נכון. ולכן ריבונו של עולם אמר, נא. מה שזה מצווה, מה שזה בניין האומה, הוא מצווה. אבל מה שהוא אמצעי, אמצעי לא חייבים. אולי אני יכול אמצעי אחר, אולי אני יכול לעקוף את האמצעי. אמצעי זה לא חובה עצמית. אפשר לעקוף. אז לכן הוא אומר, נא, בבקשה. חייבים ללכת באמצעי הזה, כרגע אין אמצעי אחר, אבל עד לזכור שזה אמצעי. שתי קיצוניות. קיצוניות אחת, אלוהי כסף, אלוהי זהב, הכל עובדים את הכסף. קיצוניות הפוכה, בלי כסף, בלי כלום, החיים מתמוטטים. ספר הכוזרי, אומר הפילוסוף, אומר מלך הכוזר, אני לא אשאל את היהודים, הם עניים, הם מסכנים,
וזה מספיק כדי להוכיח שהם לא יודעים כלום. חוכמת המסכן בזויה. מה זה קשור? ככה מצטייר בעיני העמים. עם מסכן, עם חזק, כלכלית וצבאית, מכבדים. כל המין האנושי על פני כדור הארץ מכבד מדינת ישראל. חלק אוהבים, חלק שונאים. אבל אף אחד לא מזלזל. כולם מפחדים. כולם מעריכים. כולם מכבדים. יודעים שיש לנו כוח כלכלי, יש לנו כוח צבאי, מכבדים. אבל הם צריכים לכבד רבי משה בן מימון. סבלנות. כיוון שמכבדים את משה דיין, אחר כך יכבדו את רבי משה בן מימון. ממשה למשה, ממשה עד משה, לא קם כמשה. בסדר. ככה זה הולך בעולמנו. כהן גדול, הגדול מאחיו, גדול משל אחיו, הוא צריך להיות עשיר. ואם הוא לא עשיר, נותנים לו כסף. היה כהן, היה גדול, היה עובד קשה במכרה, מילאו לו את הכל במטבעות זהב. מכובד. גם הכהנים צריכים להיות מכובדים. כהן בלמום הוא לא שווה. וזה שטויות. אז מה אם הוא צולע? מה אם יש לו רק עין אחת? מה? ככה הם אנשים, אומר ספר החינוך. אדם, הוא נראה כזה מכובד. תלמידי חכמים שבחוץ לארץ, מסכת שבת קמ"ה, עמוד ב'. למה תלמידי חכמים שבחוץ לארץ, רבי יוחנן, נתן שיעור, היה מאוד מאוד זקן, נרדם בשיעור. תלמידים דיברו. למה תלמידי חכמים שבחוץ לארץ מצוינים, לבושים יפה? ארץ ישראל, מי גזם? כי הם לא בני תורה. התעורר רבי יוחנן, שלא ישן בכלל, מה אתם אומרים שטויות? הם לא בני תורה, הם בני תורה. הם לא בני מקומם. אם לא ילכו לבושים יפה ומכובד, לא ידעו אפילו שהם רבנים. ארץ ישראל מכירים, וזה לא, לא צריך ללכת לבוש מכובד, וזה מכירים, וזה. רבי נוח סודה היה מביא את זה שלו. הוא היה מעדיף שהרבנים ילכו עם מעיל ארוך ועם מגבד, אבל הוא לא. למה? כמו תמיד, אבל הוא לא, לא ראה בזה חשיבות. יום אחד אמר לי רב אברום, יש לך שלוש חסרונות. כן, מה? אין לך מעיל ארוך, אין לך עניבה, אין לך מגבעת. אמרתי, אם זה כל החסכונות שלי, אז אני במצב טוב. לא, יש לך עוד הרבה, אבל אלה ניתנים לתיקון. מה זה מייחמים, ארץ ישראל, איזה לא. לא, מי יודע מה. חשוב, הרב... סלנט, הרב זונדל מסלנט, שהיה רב של ירושלים. היה לבוש כמו כל אחד. פעם אישה ראתה אותו, חשבה שהוא סתם אני מסכן. בוא, תדלה לי מים מן הבאר. ונדע לה מים הבאר, סחב הביתה. הושיט יד לתשלום, נתנה לו 10 אגורות. למחרת היא גילתה שזה הרב של ירושלים. סליחה. לא, נתת לי הזדמנות לעשות מצווה. תודה רבה. למה הושיט יד? שלא תחשוד בו. למה הוא לא מבקש כסף? זה לבוש כמו אדם רגיל, וזה לא... מכבדית. קרא לבגדים של המכבדית. פה לא צריך. יש סיפור כזה במטוס.
ישב הרב אהרון ליכטנשטיין. הדיילת ראתה שהוא לא אוכל את הביסקוויטים. אתה לא אוכל, אתה לא אוהב? אני מתלבט מה הברכה. מאחוריו ישב אברך שחזר בתשובה חצי שנה לפני כן עם מקבעת גדולה, עם מעיל ארוך, אמרה לו, תשאל אותו. אחד סיפר לי, תלמיד של הרב בן ציון אבא שאול, אמר, לרב יש זקן גדול, אין זקן, קצרי קצר קצר, יש זקן ארוך, מה אני עושה? מה זה לא יכול להיות? תעשה מה שאתה רוצה, אבל זה לא יכול, תעשה מה שאתה רוצה. חשב חשב, קיצר את הזקן. מאז, הוא אומר לפני כן, כל הזמן אנשים, שלום הרב, שלום הרב, שלום הרב, נגמר. פנו אליו בשאלות, נגמר. מה, יש לו זקן קצר? היה יהודי אחד בלי זקן. נכנס אצל אדמור מסתמר, לשאול שאלות. כשהוא יצא, מישהו אמר, למה הרב עונה לו? אין לו זקן. אמר, תראה, זה נכון מה שאתה אומר. כשהוא יעלה לשמיים, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, יהודי, איפה הזקן שלך? אבל לך, אתה יודע מה שהקדוש ברוך הוא יגיד? זקן. איפה היהודי שלך? אז מה אנשים? אחד עשה סקר וחתונה. יש שלושה סוגי רבנים. מעיל ארוך, מקבעת, חליפה וחולצה. מי שיש לו מעיל ארוך, מקבעת, נשקים לו את היד. חליפה, שלום הרב. חולצה, שלום. עלמא דשיקרא. אבל מה נעשה? שחיים על בעל מדי שקרה, יהיה לו כסף, ירגיש טוב, באופן מלאכותי זה יורמם את הערכה העצמית, את זקיפות הקומה, ולכן אין ברירה. אף על פי שזה לא תפקידנו, אלא תפקידנו בעולם, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אבל לא נוכל להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, ולהשפיע קדושה ורוממות בכל העולם, אם נהיה רק רועי צאן. אנחנו לא נגד רועי צאן, אבל אי אפשר. צריך. מכובד, חשוב, וכן הלאה. אז אם כן, התשובה הראשונה, נאמר לאברהם אבינו, מדינה, מלכות, צריכה להיות עשירה. אם לא, היא לא יכולה לתפקד. הכל עולה כסף. צבא עולה כסף, רווחה עולה כסף, בתי ספר עולה כסף, הכל עולה כסף. יש מדינות עניות בעולם, קטסטרופה מה שקורה שם. פורטוגל. התמוטטות כלכלית. איטליה, גם. יוון, קטסטרופה. ספרד, ראשי תיבות, פיגס, פורטוגל, איטלי, גריס, ספיין, פיגס, חזירים. כל אלה ארבע חזירים שהציקו לנו במהלך הדורות. ועכשיו אנחנו מדינה חזקה ועשירה. ולהם אין כלום. מגיע להם, לחזירים האלה. כן. נכון. הוא עשיר בשביל המדינה, לא בשבילו. אני מכיר הרבה אנשים עשירים. חיים פשוט. לבוש עם בגדים פשוטים. דירה קטנה פשוטה. ולא, זה לא בשבילו. ודאי שצריך אנשים עשירים. זה מחלוקת. האם המדינה צריכה להיות עשירה עם אזרחים עניים, או אזרחים עשירים עם מדינה ענייה? אז הקומוניסטים אומרים מדינה עשירה. קפיטליסטים, ליברלים, אמריקאים, אזרחים עשירים. אם האזרחים הם עשירים, המדינה תהיה עשירה. ואלו ואלו דברי גויים, אבל יש בארץ אנשים עשירים מאוד. רוב האנשים העשירים בארץ
הם מה שנקרא יקים. עולי גרמניה ואוסטריה הם אנשים מסודרים, הם אנשים חרוצים, הם אנשים מאורגנים, יקים. הם עשירים והם עושים את העושר של המדינה. אבל אם אתה לא יקה, לא להתאבד. אתה יכול לתקן את המצב, אם ביתך תתחתן עם יקה, הנכד שלך יהיה יקה. אבל שיתרום כסף לישיבה, כן, לא? לא לשכוח את החבר'ה. אנשים, גם גרמניה. עכשיו, זו המדינה הכי עשירה באירופה. אבל בי שחטפו איזה הפסדים אדירים, השתקמו, חרוצים, עובדים, מסודרים, וזה. עכשיו, הם הכי חזקים כלכלית מכל אירופה. הקיצור, זוכ מדינה שי, ומשנה ברורה. חלק ב', אפשר לקרוא את זה ברורה, סימן ריש למד ג', לעשות הכל, הוא ריש למד בערך, לעשות הכל לשם שמיים, להיות עשיר, זה לא לשם שמיים. אבל אם אדם הוא עשיר בשביל כלל ישראל, זה נקרא לשם שמיים. ריש למד ה, ריש למד וב, לא. שכל מעשיו יהיו לשם שמיים. ריש למד א', שכל כוונותיו יהיו לשם שמיים. בכל דרכיך דאהו. בביור הלכה. עכשיו, ביור הלכה, ללמוד תורה, להרוויח כסף, מה עדיף, ללמוד תורה, עסקים, צריך עסקים נקיים, תור שולחן ערוך. חשבתי שזה פה, אני לא מוצא. הוא אומר, אם אדם הוא קפיטליסט כדי לפרנס הרבה אנשים, זה נקרא לשם שמיים. חשבתי שזה פה, בביור הלכה, אני לא רואה. טוב, כן, זה במשנה ברורה. אפילו הוא עשיר גדול, שדי לו בממונו לפרנס עצמו ובני ביתו, כל ימי חייו, גם כן יצייר לפעמים במה שמשתדל להרבות עסקיו דבר מצווה. כגון שכוונתו להרבות בצדקה ומילות חסדים, חסדים, על ידי זה. או שכוונתו לקח עסקים תחת רשותו כדי להמציא מלאכה לעניי ישראל שיסתכרו לחיות נפשם. שכל זה בכלל הצדקה ומעולה ממנה, כגון שכתב הרמב״ם מובא ביורי דעה, שהצדקה מעולה, שונה מדרגות, זה לספק פרנסה. היין שם שמחזיק ביד ישראל, שמח נותן לו מלאכה כדי שיסתכר, לא יצטרך בריאות לשאול, הוא מקיים בזה מצוות עשה, ומתי ידו עמך ועוזק את הבור. כן, זה במשנה ברורה, סוף סימן, ריש למד א'. אבל זה בשביל האומה, זה לא בשבילו. רבי יהודה הנשיא עשיר מופלג, אבל, ולא פסקה צנון וחזרת משולחנו, יומות החמה ויומות הגשמים, שהם מאכלים יוקרתיים כל הזמן היה. אבל כתוב שהוא השיט 10 אצבעותיו ואמר, לא נהניתי מעולם הזה, אצבע קטנה. מתרץ מסילת ישרים. הוא לא נהנה כלום. הוא הסתפק במועט שבמועט. אז למה כל הדברים האלה? הדר מלכותי, הוא היה כמו מלך, ודאי, אתה מזמין מלך, אתה לא יכול להזמין אותו ולתת לו חצי סרדין. זה מכובד. אבל בשביל גולדה מאיר, הייתה לה דירה קטנה, והייתה עושה ישיבות ממשלה במטבח, ומקבלת
נשיאים, ראשי ממשלות אחים, בדירה קטנה. לא קרה כלום. אף על פי שגולדה זה זהב. אבל העיקר זה מאיר, האור. אז לכן זה ריבונו של עולם אומר לעשות את זה, אבל הוא אומר נע, כדי לא לחשיב את זה כאידאל עצמי, אלא זה אמצעי בשביל שירגישו חשיבות. והוספנו כדי שנוכל לבנות מדינה חזקה, והוספנו כדי שנוכל להקרין על הגויים. שלמה המלך, עשיר מופלג, זהב נחשב כאבנים. הנה באו מלכים, התרשמו ממנו, באה מלכת שבא, וכל כך התרשמה ולמדה וכו'. כן. ככה אומרים, מידת הקדושה שהוא מרומם את הכל, לעומת מידת הפרישות והטהרה. הטהור, מעשיו החומריים אינם לו אלא ההכרחיים, והוא עצמו אינו מתכוון בהם אלא על צד ההכרח. המינימום של המינימום הנצרך. נמצא שעל ידי זה יוצאים מסוג הרע שבחומריות ונשארים טהורים, אך לכלל קדושה לא באו. אבל הקדוש הדבק תמיד באלוהיו, הוא תמיד מחובר אל ריבונו של עולם. כי המאכל במשתה שהוא אוכל, כאילו נקרב על גבי מזבח. וזה הקושיה. אז לכאורה, זה טוב שיש לו הרבה דברים גשמיים. כי הדברים הגשמיים מתעלים לקדושה. ככה הוא אומר. אבל זה לא, אבל אני לא מוצא פה. אבל זה לא אומר שהקדוש הוא לא פרוש. לא מצליח למצוא פה. אפשר להביא לי ספר מסיעת ישרים, נמצא בספרים שלי, בקומה השנייה, אני חושב, אחד תחום. כי הרי מסיעת ישרים, כידוע, זה בנוי מדרגה לגבי מדרגה. כל מדרגה כוללת את המדרגה הקודמת ומוסיפה, לא. בקומה השנייה, רזה אחד. אפשר גם זה, שיהיה זה. יש לי שני ספרים. כל קומה, שניים, כל קומה קודמת, כוללת את הקומה הקודמת. הקומות הן מצטברות, הן לא חלופיות. הן קומולטיביות ולא אלטרנטיביות. ולא אז. אם כן. מה כתוב פה? הטהור? ואפילו בשעת התעסקו, בהתחלת הפרק הבא,
במעשים הגשמיים המוכרחים לו מפאת גופו. הנה לא תזוז נפשו מדבקות העליון. אצלי זה בשורה 12-13. כלומר, גם הקדוש, הוא משתמש רק בדברים הכרחיים. אז גם הטהור והפרוש רק דברים הכרחיים. כן. אבל הטהור, הוא משתמש בזה, כי אין ברירה. אבל זה לא עולה למדרגת קדושה. יוצא שהטהור, אם היה אפשר להיפטר מזה לגמרי, היה עדיף. אבל הקדוש, הדברים ההכרחיים, הם הופכים לעבודת השם. אז הוא מדגיש, בעשים הגשמיים המוכרחים. כלומר, גם הקדוש הוא לא חי ולוקסוס, אלא מה שמוכרחים. כמובן, זה לא אומר שהוא מסתגף וסובל. לא, זה לא. אבל הוא לא... אפילו אם מעשיו הגשמים חוזרים להיות עיני קדושה. הוא אומר, עכשיו אתה מבין את ההבדל בין הקדוש והטהור, כי הטהור, אם היה יכול להיפטר מזה לגמרי, ברוך שפטרני, לא צריך. כי הוא לוחם שהחומרי לא יאכל אותו. אבל הקדוש לא, שיהיה, כי הוא מרים את הכל למדרגה של קדושה. אבל זה עוד לא המדרגה שלנו. מעשיו הטהור, מעשיו החומריים אינם לו אלא הכרחיים. כאילו היה אפשר בלתם, כבר היה יותר טוב. אך הקדוש, הדבק, תמיד לאלוהיו. הבנו. אם כן, זה אמצעי. וגם אצל הקדוש זה אמצעי. גם אם נתעקש לומר שהקדוש צריך הרבה הרבה קניינים, הרבה כסף, הרבה אוכל, לא בשביל האוכל עצמו, אלא כדי שיהיה אמצעי, כמו הכהנים שאוכלים את הקורבנות, וזה נקרא עבודת השם. אז גם שם זה אמצעי. זה לא מטרה עצמית, לאכול ולשתות וכסף. אז זה תמיד אמצעי. שאלה אמצעי למה? אצל הקדוש, אמצעי לקדושה, יוצא מצרים, אמצעי לרוממות נפש, מדינה, אמצעי לקיום הגשמי, לקיום הרוחני, מטרה, ונברכו בך כל משפחות האדמה, אמצעי להקרנה עליונה. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.